שלום וברכה, היום אנחנו נדבר על איך לעשות אימייל בהוסטגטור. מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש לכם אתר, ואתם באתר יש לכם contact us, יש לכם יצירת קשר. עכשיו אתם לא רוצים לכתוב שמה נניח שקוראים לכם יוני, אתם לא, ויש לכם חשבון בג'ימייל, קוראים לזה yoni@gmail.com. עכשיו אתם לא רוצים שאת האימייל הזה יהיה לכם באתר, שלזה אנשים ישלחו לכם דברים. אתם רוצים, נניח שאם לאתר שלכם קוראים לזה בוקס, ספרים, אתם רוצים שזה יהיה yoni@books.com או books@books. אתם רוצים משהו שקשור לזה, משהו שקשור לדומיין, לאותו אתר שיש לכם. אז אתם נכנסים פה לאימייל אקאונט. אתם רואים פה כתוב אימייל, אתם נכנסים לאימייל אקאונט. דרך אגב, החשבון הוסטגטור הזה הוא חשבון יותר בשביל להראות ולהסביר לחברים. יש לי חשבון אחר, זה חשבון יותר ניסיוני, דברים כאלה. אוקיי, אתם בשביל לעשות אימייל, יש לכם פה, אתם לוחצים את האימייל, נניח יש לכם דומיין, נניח ניקח את זה makingup.udid.com. זה סאב דומיין, לא משנה, נניח שזה רק udid.com. פה אתם בוחרים את הדומיין, זאת אומרת, יש לכם אתר, לאתר הזה יש דומיין, שהדומיין הזה רשום פה בהוסטגטור כמובן. אז אתם בוחרים פה את הדומיין, כל הדומיינים שרשמתם רשום פה. עכשיו פה אתם לוחצים את האימייל, נניח שאתם לוחצים כמו שאמרנו, יוני. אוקיי? נעשה יוני. יוני. אולי נכתוב את זה יותר ככה. יוני. אוקיי? תעשו פסוורד כמו שצריך. אם אתם לוחצים על פסוורד פה, אז הוא לבד עושה לכם פסוורד חזק מאוד. אז גם אתם תעשו פה משהו כמו שצריך. אני אעשה את זה לדוגמה. הוא אומר שזה סטרונג, שזה מספיק חזק. אוקיי. 250 מגה זה מגיע. אפשר לעשות unlimited. לא משנה, אף פעם לא מגיעים לזה. אפשר לשנות את זה לעת הצורך. עכשיו מה שאנחנו צריכים לעשות זה create account. זה פה, אנחנו לוחצים create account. פה כתוב account created, זה האימייל שלכם, אתם רואים, יוני, שטרודל והדומיין שבחרתם, אוקיי? אז אם הדומיין שלכם זה books, ספרים.com, אז זה יהיה יוני, שטרודל, books.com, לפי איך שאתם בוחרים פה. עכשיו אתם רואים פה את כל האימיילים שאתם עשיתם. בואו נראה איפה כתוב יוני. פה, האחרון. פה כתוב יוני. עכשיו אתם רוצים באתר הזה, מישהו נכנס, כתוב שם contact us, יצירת קשר, ואז הוא רואה את האימייל הזה, ואז יש שם חלון שאפשר לרשום שם תגובה, וכשהוא רושם תגובה, הוא בעצם שולח לאימייל הזה, הוא שולח את התגובה שלכם. עכשיו, אתם רוצים שאתם תקבלו את האימייל הזה לחשבון של הג'ימייל הפרטי שלכם. אז נניח שיש לכם חשבון ג'ימייל שקוראים לזה yoni3@gmail.com או yoni@gmail.com, וזה החשבון הג'ימייל שלכם. אתם רוצים ששם זה ייכנס, אוקיי? אז מה שאתם עושים זה, אתם הולכים לפה, למור, אתם עושים access webmail. אוקיי, אתם רואים עוד פעם, פה כל המיילים שיש לכם, אנחנו מדברים על המייל הזה, אז פה אפשר לשנות סיסמה,
למחוק מה שרוצים, Access Web Mail. בעצם פה יש כל מיני אפשרויות שאפשר לקרוא דרכם את האימייל. מה שאתם רוצים לעשות זה שכל מי ששולח אימייל, שהוסטגטור ישלח את האימייל הזה לפרטי שלכם. אז מה נעשה? אנחנו עושים forwarding options. אוקיי? עכשיו אנחנו עושים פה, כתוב, there are no forwarders configured for the current domain. אין פה מיילים, אין פה מייל שהוכנס פה שדרכו האימייל להיכנס. זה בעצם מה שאתם רוצים, ואין פה, מה שאתם צריכים לעשות זה add forwarder. פה אתם פשוט רושמים את האימייל שלכם. לי יש אימייל שקוראים לו selcom05276@gmail.com. ברגע שזה נהיה ירוק, זה אומר שהוא מזהה שזה אימייל תקני. add forwarder. זהו. all email, פה הוא כותב, all emails sent to יוני שטרודל making up והדומיין שבחרתי will now be copied to selcom05276@gmail.com. הוא אומר, כל המיילים שהכניסו לפה יישלח לפה. וזהו. ואז מי ששלח לפה, אתם אוטומטית תראו את זה באימייל שלכם. go back ושלום, לחזור לאיפה שהייתם. יום טוב, בהצלחה לכולם. שלום שלום.